זאב שפרלינג, אבי, לא הותיר אחריו תמונות או מידע אודות צעירותו בפולין. זוהי תמונה יחידה מסוגה. אפילו אחרי שאני נולדתי בין הזקונים, החבר החמישי במשפחתנו, הוא מעולם לא דיבר על עברו לפני עלייתו ארצה. הוא רצה לפתוח דף חדש כאן בישראל. כשנפטר, הייתי רק בן 13, צעיר מדי בכדי להבין את החשיבות של לשאול אותו אודות העבר. אחי ואחותי הגדולים גם הם לא דיברו איתו על כך, ורק לאחר שנפטר התחלנו במחקר רציני אודות עברו. כיוון שהייתי צעיר מכדי לזכור, אחי הגדול אשר סיפר לי שאבא רמז על חייו בפולין פעם. הוא סיפר כי משפחתו נהגה לקחת נופש בבית בחיק הטבע, במקום פסטורלי ונינוח. הוא מעולם לא דיבר על השואה ורצה שנגדל מבלי להיחשף לזוועות הללו. עבורנו, פולין הייתה מקום פסטורלי, אך השהייה כאן בישראל הייתה חשובה הרבה יותר. אבי זאב נולד בסטניסלבוב, בירת אוקראינה, בשנת 1908. אחרי מלחמת העולם הראשונה, הפכה העיר לפולנית, עד לסיפוחה לברית המועצות בשנת 1939. לפי הנתונים הדמוגרפיים של 1931, יותר מ-24,000 יהודים חיו שם. מאז ילדותו, אבי השתתף בתנועת הנוער החלוצית גורדוניה, תנועה שערכיה תאמו את תפיסת עולמו של אהרון דוד גורדון. למרות התנגדות הוריו, אבא הפך למדריך בתנועה. ב-1939, אבי זאב עשה עלייה לישראל, אז פלסטין, לאחר שעלה על הספינה קולורדו ב' ב-25 לאוגוסט. זו הייתה הספינה האחרונה שברחה מאירופה לפני פריצת מלחמת העולם השנייה. הוריו מחו על פעולה זו. על הספינה היו כ-377 מעפילים. הספינה סבלה מבעיות רבות, במיוחד במנועים, ובמשך 3 ימים עמדה והתלטלה במים. לבסוף, הבעיות טופלו והמסע נמשך. כשהספינה הגיעה לפלסטין, לרבים מהנוסעים לא היה אישור כניסה לארץ, והספינה הפכה בנוסף לכך לספינה הראשונה שנשלחה למחנה המעצר באתלית. לאחר שחרורו, אבי עבד במספר קיבוצים ולבסוף התיישב בחיפה. ב-1941 הוא התחתן עם אמי טובה לבית שפילפוגל ופתח חנות לציוד מגן לבתי חרושת. שנה לאחר מכן אחותי, ביתו הגדולה יהודית, נולדה. ב-1945 נולד אחי הגדול אשר, ואני, ילד הזקונים, 5 שנים לאחר מכן. חצי שנה לאחר בר מצווה שלי, הוא הלך לעולמו, לאחר מאבק במחלת הסרטן. אני לא זוכר רבות ממנו, כיוון שהייתי צעיר, אך אני כן זוכר שכמעט כל סוף שבוע הוא לקח אותנו לבית הכנסת, כיוון שהיה מסורתי. למרבה הצער, הוא לא זכה לראות את לידתם וגדילתם של 8 נכדיו.